כמה שחקנים לדעתך יישארו בשוק השחקנים הסלולריים? תראה, לדעתי מה שקורה היום, כל החדשים שנכנסו לא מרוויחים כסף, כולם מפסידים. 49 שקל, 39 שקל, או שקל, או 29 שקל, זה מחיר לא ריאלי, במחיר הזה אי אפשר להרוויח כסף. כולם עושים את הכל כדי שיהיה להם כמה שיותר לקוחות. בסופו של דבר אני חושב שאחד מהשחקנים או שימכור או שיתחבר למישהו אחר. אני מדבר כמה יישארו? חוץ מפלאפון, סלקום ופרטנר ומירס. אני חושב שישארו יחד עם הווירטואלים בין 5-6. זאת אומרת, חוץ מארבעת הסלולריות הוותיקות יהיה רק עוד אחד או שניים? יש 3 ותיקות. ומירס. ומירס. הארבע, יישאר עוד, טוב. או אחד או אני שניים. אני למירס קורא לו חדש, כי אוקיי. הוא התחבר לאות וכל... יהיה עוד אחד, זאת אומרת, לדעתי יהיה 4 מהגדולות. כן. ואחד או שתיים הווירטואלים. זה מה שיהיה לדעתי בסופו של דבר. אוקיי. שאלות נוספות, חברים?